אלון קהלני מצטרף אלינו עכשיו. שלום אלון. שלום וברכה. כן, אנחנו תופסים אותך עכשיו באמצע שבעה, כמו שאנחנו יכולים לראות, איבדת את אביך למחלה הנוראית הזאת, לנגיף הזה. בעצם לפני שבוע הוא נדבק, ובהתחלה הוא מאושפז בלי תסמינים, נכון? אכן כך, הוא עובר מבית האבות בקירת מנחם לבית חולים הרצוג, כי הוא הובחן כמאומת קורונה, אחרי שהם עשו בדיקות. הוא הגיע להרצוג במצב טוב, בלי ירידה ברמת החמצן בדם ובלי תסמינים של חום, הוא היה בסדר גמור. שם הוא שהה מספר ימים במחלקת קורונה שהיא מיועדת בעצם לחולים שהם מאומתים, אבל כן. אין להם ואז, תסמינים. ואז בעצם המצב ואז... אלון מתחיל איכשהו להידרדר. ואז המצב מתחיל איכשהו להידרדר. אנחנו מעריכים שזה היה בין שבת לראשון, וביום ראשון מודיעים לנו שהמצב לא כל כך טוב, והם צריכים לחבר אותו לחמצן, לא למכונת הנשמה, כי אין להם את הציוד המתאים להחייאה שם. ואמרו לנו שהם מחפשים בתי חולים כדי לאשפז אותו ולתת לו את הטיפול המיטבי. וכמובן שזה לא צלח, לא מצאו מקום בירושלים בשום בית חולים. אף בית חולים בירושלים לא יכול היה לקבל אותו. זה המסר שאנחנו קיבלנו, שמחפשים, ועברו מספר שעות, זה הגיע כבר לצהריים, ובצהריים אמרו לנו שמצאו איזשהו מקום באיכילוב, ומחכים לאמבולנס שיבוא ויקח אותו. אמבולנס הגיע. שאמור לקחת אותו עד לתל אביב, במצב רע, כמו שאנחנו מבינים. בדיוק, זה מדויק מה שאת אמרת. ותוך כדי נסיעה, הם לא הספיקו אפילו לצאת מירושלים, המצב ממש הידרדר. ואז הייתה החלטה בעצם להעביר אותו לבית חולים בסנט ג'וזף בירושלים, כדי לעשות טיפול של החייאה. הוא הגיע לשם, אנחנו בכלל לא קיבלנו שום הודעה בקשר לעניין הזה, אנחנו אפילו לא ידענו. המסר היחידי שאני קיבלתי זה מהרופא בבית חולים בסנט ג'וזף, שהוא אמר לי, המצב של אבא ממש לא טוב והוא נפטר. זה המסר שאנחנו קיבלנו. זאת אומרת, זה המסר היחיד שאתם מקבלים כבר אחרי הפטירה שלו. אני רוצה, אלון, על רקע הדברים הבאמת נוראים האלה שאתה אומר, להקריא לך את תגובת בית החולים הרצוג ולשמוע את התגובה שלך. במקרה של החולה יוסף קהלני, בשעות הבוקר התברר שמצבו מתחיל להידרדר, הודעה הועברה מיד למשרד הבריאות, באותה עת נעשו פניות מטעם המשרד לבתי חולים שונים לקבלו, היה קושי רב בשל עומס כבד של תחלואת קורונה, לאתר בית חולים שיוכל לקבלו. זאת לשון התגובה, אני מניחה שזה לא כל כך מספק אותך בלשון המעטה. בכלל לא, בכלל לא. אני רוצה להגיד שהדור המבוגר, זה בעצם היה החזית של כל המשפחות שהובילו אותנו קדימה. הדור הזה הולך ונעלם. ואני חושב שלא עשו מספיק כדי לשמור על הדור הזה, וכמובן גם על אבא שלי. כי כמו שאנחנו יודעים, מערכת הבריאות קורסת. כן. ואין מקומות, אין מקומות בבתי החולים, ואני יודע בוודאות, כי ראינו גם את מנהל מעדה, והוא אמר שיש אמבולנסים שמסתובבים בין שעה לחמש שעות בשביל לחפש מקום בבתי חולים ולא מוצאים. אתה מבין איך יכול להיות שנה אחרי הדיון שלנו על מכונות הנשמה, הדיון הראשוני, ואז אמרו שיש מספיק, שאבא שלך מגיע למצב שאין לו מכונת הנשמה במדינת ישראל? זה היום ונורא. זה היום ונורא. זה מחדל, שאין לי איך בכלל להסביר אותו. זאת אומרת, איך יכול להיות שאדם במדינת ישראל שצריך וזקוק למכונת הנשמה, לא יכול לקבל אותה? כן. אגב, לא יכול לקבל אותה. אגב, אני רוצה לשאול, גם המומחים שלנו באולפן ביקשו לדעת, האם אביך היה מחוסן או שהוא לא הספיק לקבל את החיסונים? אבא שלי חוסן בשני חיסונים. ואנחנו מעריכים שההדבקה שלו בקורונה הייתה בין החיסון הראשון לחיסון השני. זאת הערכה, אנחנו לא יודעים בדיוק מתי הוא נדבק, אבל הוא היה כן מחוסן בשני חיסונים. כן, אגב... הוא הגיע לבית חולים הרצוג, כאשר עברו מספר ימים בודדים, בין 3-4 ימים מהחיסון השני. כן. אז כמובן שזה לא הספיק לעשות את העבודה. לא עשה את העבודה מספיק.
וזאת חשיבות המנה השנייה. אלון, תודה רבה, ואנחנו כמובן משתתפים בצערך ובצער המשפחה לאירוע הטרגי הזה. תודה. תודה רבה לכם.